שלום, בפרק זה נדבר על התוצרים שבאחריות צוות שילוב אדם מערכת. נראה כיצד העבודה החשובה שהצוות עושה מוטמעת לתוך פיתוח המערכת. האריזה של כל הפעולות שבאחריות הצוות תחת הגג של Human System Integration מקבילה ליחסי הגומלין שבין הנדסת מערכות עם תחומי הנדסה אחרים בפרויקט. ולכן, כדי שזה יעבוד טוב, צריך להגדיר את האופן שבו הכל מתבצע. ישנם שלושה סוגי פעולות בתהליך. הראשון, ניהול דרישות וקשרי גומלין עם קבוצות ההנדסה האחרות. 2. אפיון ועיצוב של ממשקי המערכת. 3. ניהול אירועי המשתמשים ואנליזות שונות. בהתאמה, התוצרים של פעולות אלה יהיו תוכנית שילוב גורמי אנוש ופרקי דרישות גורמי אנוש במסגרת דרישות מערכת ותת מערכת, קבצי אפיון ועיצוב שמועברים לפיתוח, ותובנות ודוחות שמובילים לעדכון העיצוב והתכן. היחידה הבאה, יחידה 5, תוקדש להסברים על הבנייה והניהול של תוכנית שילוב גורמי אנוש. ניתן כעת דוגמאות לכל אחת מהכותרות האלה. כתיבת דרישות, אפיון מערכת ואפיון ממשקים הם השלבים הראשונים והמוקדמים של פיתוח המערכת. באותו שלב שבו מתחילים להגדיר את הדרישות ההנדסיות לבחון אילוצים טכנולוגיים, פועל צוות HSI בהגדרות הקשורות למשתמשים. כחלק מכך מופקים התוצרים הבאים: הגדרות משתמשים, דרישות משתמשים, דרישות מערכת, קונספט שימוש, קונספט החזקה, דרישות ארגונומיות והגדרות תפקידים, אשר אותם ניתן לתקף מול בעלי העניין האחרים בפרויקט, לעדכן אותם ולבחון אותם לאורך זמן. בשלב הייצוב והתכן מתבצעת עבודת תכנון המפורט. אז מופקים קבצי תלת מימד מדויקים, מידות מדויקות, ומתחילים להתגבש הממשקים בצורתם המתקדמת. לכן מופקים קבצים אשר מיועדים לפיתוח. ואלה הם קבצי UX/UI, הגדרות לממשקים הפיזיים, סקיצות ארגונומיות על פי יעודן, וגם דגמים וסימולציות כדי לקדם בדיקה והדגמה של ממשקים. פעילויות מחקריות ואנליזות שונות מבוצעות בשלבים שונים של הפרויקט, ובהתאם למידע שאותו יש להפיק. אלה יכולות להיות בחינות של חלופות ארגונומיות לפרט מסוים, בדיקות שמישות למיניהן, או ניתוחי עיסוקים שמבוצעים בתחילת הדרך. התוצרים שלהם נותנים למתכננים ולמעצבים מידע על משמעות השימוש במערכת וכיצד יש לתכנן את המערכת כך שהיא תעמוד בדרישות. דוגמה לתוצרים אלה הם הגדרות עיסוקים ותפקידים, ניתוח טעויות שימוש, דוחות של בדיקות שמישות, ניתוח עומס עבודה וניתוח של עמידה בדרישות. את כל אלה אנו מנהלים דרך תוכנית שילוב גורמי אנוש, וכך נראית פריסת כל הפעילויות והתוצרים לאורך התוכנית בהתאם להשפעה שתהיה על כך למערכת. בסופו של דבר, התוצרים האלה מתועדים במספר קבצים ומסמכים, אשר לכל אחד מהם תפקיד משלו והוא מכיל תוכן משמעותי. ויחד, מסמכים אלה מאפשרים בנייה של תמונה מלאה להטמעת התכונות החשובות במערכת בהיבטים של גורמי אנוש. הנה כמה דוגמאות לכך. SRD, תיאור ראשוני של המערכת, מבחינת HSI, התווספו אליו תיאורי ממשקים ונקודות מגע של המשתמשים עם המערכת. URD, User Requirements Document, מבטא את הצרכים, הציפיות והפעולות שהמשתמשים אמורים לבצע על המערכת. מסמך תיאור המשתמשים מתאר את אוכלוסיית היעד של השימוש במערכת על כל תכונותיהם, ידיעותיהם ומגבלותיהם של המשתמשים, אשר רלוונטיים להפעלת המערכת או לשימוש בה. קונספט השימוש מתאר את העיבוד הראשוני של מהנדס גורמי אנוש או מאפיין הממשק לגבי כוונותיהם על האופן שבו יפעילו את המערכת. מסמך זה הוא תוצר של עבודת המחקר והניתוח שהתקיימה לפני כן, והוא הצעד הראשון באפיון ממשק המשתמש. דרישות ארגונומיות כוללות ממדים ומשקלים מותרים במערכת, ניתוח של גורמי סיכון ארגונומיים והדרך להימנע מהם. אפיון חוויית משתמש, הגדרה של פריסות המסכים בממשק הדיגיטלי, תיאור המעברים בין פריטי ממשק שונים בעת ביצוע פעולות, הגדרה על אופן התצוגה והטיפול בתקלות ועוד. קבצים גרפיים של ממשק המשתמש, עיצוב סופי של נראות המסכים, כולל השפה הגרפית, הצבעונית ומיקום כל האלמנטים והטקסטים. קבצים אלה עוברים ישירות לצוות הפיתוח והתוכנה להטמעה במערכת. דוחות של בדיקות שמישות, מהם הוציא חוקר חוויית המשתמש תובנות לגבי אופן ההתמודדות של המשתמשים עם הממשקים והסיבות לכך. כך הוא יכול לתת מידע לצוות האפיון והפיתוח על הדברים שיש לשנות ולתקן. דוח HSI הוא דוח תקופתי שמוציא מוביל שילוב אדם מערכת על כלל הפעילויות שנעשו במסגרת זו ועל השפעתם על פיתוח המערכת.
דוח זה מאפשר לבחון האם כל מה שתוכנן בוצע ולנהל שינויים בפעילות במידת הצורך. עד כאן לגבי התוצרים העיקריים שבאחריות צוות HSI.